אוקיי, ערב טוב חברים, אנחנו כאן בניסיון מספר 2 של הסימולטני שאני מקיים נגד תלמידים שלי מכל רחבי הארץ והעולם. רגע, אני עכשיו זמן טוב לשים את הטלפון על שקט. אוקיי, שיהיה בהצלחה לכולם. יש לנו גם כמה תלמידים מחול, אני אאחל גם להם בהצלחה. בהצלחה לכולם. המון המון משחקים, אני אפילו לא ספרתי כמה אנשים יש לנו היום, להערכתי 16 או 17 אנשים. יש לנו כאן אורחים שהיו גם בפעם קודמת, לא מעט אורחים, למשל יונתן שבא לנקום, יש לנו כאן את אורי ארליך שבא לנקום. מה נעשה כאן? יבגני, יש לנו בחור חדש כאן, יש לנו את בסיה, האמת לא שיחקנו מעולם, שיהיה בהצלחה. יש לנו את חנן שלא היה פה שבוע שעבר, בהצלחה, עודד, בהצלחה. סגי גם מצטרף אלינו. ורם, שאפילו לא טרח להודיע לי שהוא מגיע. אוקיי. מקווה שאני בקצב טוב. מוטי, אותה פתיחה בדיוק, אוקיי. מעניין אם... אגב, הכנסתי שינוי קטן, חדש, אבל די משמעותי לעומת שבוע שעבר. שמתי את הצבעים פה באופן אקראי, בסימולטני של שבוע שעבר. שיחקתי את כל המשחקים בלבן. כאן יש לנו צבעים אקראיים, כך שאני, כמו שאתם רואים כאן, בערך בחצי מהמשחקים אני בשחור. אני מניח שזה מתבצע באופן יחסית אקראי. ו4 ויבגני כהרגלו הולך על הנוסח החריף ביותר על הגנת אליוכין. בסדר, בואו נראה מה הוא יודע. אוקיי. יש לנו גם את אריאל כאן, שגם היה שבוע שעבר, יש לנו כאן מסע שלישי ו3, מכין A4, אוקיי. מה לשחק? מה מתחשק לי לשחק? נלך לגרינפלד עם ד5. כן, יאללה, בוא ננסה גרינפלד. נתחיל לצבור קצב כאן. ג3. אוקיי, יש לנו כאן אורח מאמריקה, מר או מר. אני מניח שהוא לא מבין כל כך עברית טוב, אבל אני אאחל לו גם בהצלחה. בוא נפתח את הרץ. ד3, אוקיי. אוקיי,
רץ לדלת 6. אוקיי, יהודה, אם אתה רואה את הסרטון הזה, רץ בדלת 6 לא מומלץ לשים כל כך, חוסם לנו את רגלי דלת. בסדר, נראה, אולי זה יסתדר. אולי זה יסתדר לא טוב. אוקיי. הסימולטנים האלה בהחלט מאוד קשים לשחק בקצב כזה. רץ בדלת 6 באמת טיפה מוזר. אוקיי. אני תוהה לעצמי ממתי יהיה הרגע הראשון שבו לא יהיה תורי באף אחד מהלוחות. אני תוהה לעצמי האם זה יקרה לעולם. טוב, כאן יש כל כך הרבה אפשרויות לשחור. מה מתחשק לי לשחק? פרס א5. צריך מכה ג7. מסע שלא שיחקתי כבר תקופה. ג6, אוקיי. בוא נפתח את הרץ. מלכה לבית 6. א3, וואו, אה? מה זה א3? רוצה למנוע פרש בית 4? אני לא בטוח שהתכוונתי לעשות בכלל פרש בית 4, אבל אני זורם. עושה הצלחה, מפתח את המלכה. רץ בארבע. אוקיי, נדמה לי שהמסע הזה מלכה דלת 7. זהו? אני חושב שהיה פה איזה רגע. היה רגע שלא היה תורי באף לוח. זה קרה, חברים. תזכרו את הרגע הזה. הוא ייזכר לדורות. רץ מכה פרש, מה אתה אומר? בעצם ראם הולך כאן על החלפה מעניינת סלש מפוקפקת של רץ על פרץ, עכשיו יש לו קצת חורים, אבל לי יש חולשות. מעניין. טוב, נראה איך המשחק יתפתח, נראה לטובת מי זה יהיה. נפתח כלים בינתיים. רץ לבית 4, כן. אני בכלל בטוח שהמסע הצלחה גדולה היה מדויק כל כך, למען האמת. אין לי מושג למה עשיתי את זה. אני אברח מכאן. פרש A2, לדעתי זה מסע לא מדויק, המסע כאן זה מלכה דלת 2. למה פרש A2 זה מסע לא מדויק? בואו ננסה לסתור את המסע הזה. לא פשוט לסתור אותו. המסע ההגיוני כאן הוא G5. אני גם יכול לחשוב על פרש ג4. בואי נעשה פרש ג4, נראה מה יקרה.
ירשת לצבע. יפה. יפה מאוד. משחק סולידי ביותר. וואו, הצלחה גדולה. זה מסע אמיץ. נראה לאן זה יוביל. ראשי ארבע. מעניין. דווקא רעיון לא רע. עכשיו אם אני אוכל, בעצם זה לא מפסיד צריח. בסדר, אני אמשיך בפיתוח כלים. ככה אומרים שצריך לעשות. למה יש לי תחושה שחסר לי מסע כאן? טוב, אני לא יודע, נעשה את זה. צריך ג' מלך ב' אחת. מעניין, נשחק פרש לדלת ארבע. ניקח לו את השני רצים. אולי נשחק צריך ב' לא צריך ב' שמונה, זה לא טוב. אני אנסה לפתוח קצת, נקפוץ למרכז. ג' שלוש, אוקיי. ג' שלוש זה הגיוני. בואו נקפוץ למרכז. ג' חמש כל כך מתבקש. למרות שגם פרש ג' שש נראה מעניין. אני הולך על זה. פרש ל-A חמש. הולך על הרגלי בכוח. מעניין, מעניין. למרות שאני יכול לדחוף כאן, לא? אני גם יכול להגן עליו בצורה הזאת. בוא נגן עליו, זה גם פיתוח כלי על הדרך, מה יכול להיות? רק על הג' 2. מתוחכם מאוד. יש לנו כמה משחקים לא רעים פה. אוקיי, רץ דלת שלוש. האם אני רוצה לשבור כאן עם A6? נראה שכן, אני חייב ליצור משחק נגד. פרש לבב ארבע, אוקיי. מה האיום? מה האיום? לאכול בזין שש זה לא כזה איום משמעותי. בוא נראה. שאלה מה אני עושה עם הצריח, שם אותו פה או פה? איזה טור ייפתח קודם? שאלות קשות. אולי מה עם חטא ארבע? לא, לא נראה לי שהוא מאיים את זה. טוב, ננסה צריך ג' שמונה, לא יודע בדיוק לאן זה יוביל. כן, בני סוף סוף למד קצת לחשוב. כבר חשב חמש דקות מהזמן. מקווה מאוד שהוא לא חולה. לאן נפתח את הרץ לבב חמש? נראה לי לזין ארבע, הוא אפשר לי את המסע רץ זין ארבע, אז אני צריך לפתח אותו לשם. אוקיי, צריכה קטנה. עמדה מעניינת, יש פה כל מיני אפשרויות טקטיות, אבל זה כנראה לא עובד. רץ זין ארבע, נראה קצת מסע מציק מבחינתו, לא? הוא מתכוון להגן על הרגלי הזה, בוא ננסה. רץ לזין חמש, כמה פעמים הכלים האלה זזו פעמיים בלי לעשות הצרחה, אמיר?
ממתי אנחנו משחקים ככה? בוא נפתח את הצריח. חד שש. אוקיי. נדמה לי שזה קצת זהיר מדי. נעשה ככה. הצי שלוש. אוקיי. פרס ג' שלוש, יש לנו כאן עמדה די נורמלית. איי איי איי, יהודה. מפספס כאן מזלג. ניתן לך הזדמנות, אני ארחם עליך, אני בינתיים לא אקח את זה. פרש דלת שתיים, וואו. הגנה מתוחכמת. בכלל לא חשבתי על המסע הזה, משום מה אני... זהו, זה העניין, הפרש בדרך כלל כבר נמצא בג' שלוש, אבל כשהוא לא בג' שלוש, מי אמר שצריך להוציא אותו לג' שלוש? יפה, מסע הגנתי ממש טוב, משום מה... לגמרי פרח לי מהראש. טוב. אני אצרוק את משחק נגד במרכז עם וו 6. כן, נראה לי שכן. צריך דלת 8. כמה אופטימיות יש לבן אדם אחד. רעים. תמיד מסעים אופטימיים. בן אדם מאוד אופטימי. מקווה שה... לא, לא, אפילו לא מקווה. הוא בטוח שהכל יעבוד לטובתו. לטוב ולרע, אני אומר את זה. טוב, בואו נעשה הצרכה. דלת שש. כן. תוכנית עם רצאי חמש במלכה חיטה, אוקיי. פרש ג' שש. מחזיר את הכלי אחורה. אהה, הוא רוצה שאני אזוז במלכה, ואז דלת מכה ג' חמש, יפה. יפה, יפה, לא חשבתי על זה. בורח כמה שיותר רחוק. אופס, טקטיקה. מלכה זין ארבע. מעניין. מאפשר לי לפתח את הפרש עם טמפו. אבל אולי זה משהו שאני לא רוצה לעשות, כי... למה? הוא יבוא לחטא ארבע. אני יכול להתפתח עם הפרש בצורה הזאת, אבל זה... טיפונת איתי, לא אין לי ברירה, אני אפתח את הפרש. דלת חמש. כן. יכול להיות שהייתי צריך לאכול בדלת 6, כנראה עשיתי שגיאה שאפשרתי את המסע הזה. אסור לחשוב הרבה בסימולטני, אין מה לעשות, צריך לקחת החלטה ופשוט ללכת איתה. החלטה לא קלה כל כך. האמת שכן, הייתי רוצה שיהיה לי כאן יותר זמן, זאת החלטה די חשובה, לדעתי. טוב, אני פשוט אוכל. כן, זה היה הרעיון, בעצם להציע לי להחליף מלכות. טוב, בסדר.
וו מכה שש, בסדר, נוכל עם המלכה. וו חמש, אומץ רב, אני מכה. עכשיו הגיע הזמן לפתח את הרץ הזה. לאן אני רוצה לפתח אותו, או שהאם אני רוצה לפתח אותו, גם שאלה. יש לי גם מסע מפתה בית ארבע, אני אוהב את המסע הזה. קצת מעיף את הפרס שלו מהמרכז. יריבי מציע תיקו? כבר? אני לא רוצה תיקו. רץ A3. זין ארבע, וואו וואו. עד כדי כך הרעיון של פרה שהיא שבע מפחיד אותך בני? שאתה עושה זין ארבע? זין ארבע אני אולי יום אחד... למה יום אחד בעצם? למה אני לא יכול לעשות וו חמש? ממש עכשיו. פתאום זה נראה לי מסע מפתה ביותר אחרי שבני עשה מסע כמו זין ארבע. אני עושה אותו. פרש לבית אחת. חוזר אחורה רואי. זמן טוב לפרוץ במרכז? נראה שכן, לא? בוא נפרוץ במרכז. טוב, בסדר. החלטות זריזות, החלטות זריזות. אין זמן ליותר מזה. ועכשיו נשלח את המלכה לצד השני של הלוח. רץ זין 2. למה זה לא שם פה רגלי? מסע יפה, פרש להי 4. בית 4, כמה אגרסיות יש לבן אדם אחד, כמה? אתה מתכוון להתקיף אותי פה? אני מכה. עכשיו המתבקש הוא להזיז את הפרש הזה מכאן. טוב, הצרכה עכשיו הגיע הזמן להכניס קצת צריכים למשחק. בוא נכניס אחד לפה, נתחיל מזה. עכשיו בוא נאכל כאן. היי חמש, טוב עכשיו אנחנו מקבלים מבנה צרפתי כזה. אבל אמור להיות לטובתי, כי החלפנו כמה זוגות של כלים קלים. אני תוהה לעצמי אם אני כדאי לבוא לדלת 7 או להי 4. פרשי 4 נראה טיפה יותר אקטיבי. בואו ננסה לכאן. בוא נשלח את המלכה לתפקיד נועז בזין 6. ואף 3, טוב. בני, הצלחת להרוס את העמדה שלך במסע אחד בערך. פרש א' 5. איזה מסע פרובוקטיבי. ראה מה זה. כל כך הרבה כלים באוויר עכשיו. אני בטוח שהמסע הזה מפסיד איכשהו. שאולי לא, אולי אני מגזים. רוצה להחליף פרשים ולאכול את החייל הזה.
מה אתה לא עושה בשביל חייל? מה? ככה להשאיר את כל הכלים פה באוויר. אני הייתי חושש לעשות מסע כזה. טוב, נוכל. צריך אחד, אוקיי. מאיים משהו? לא חושב. בואו נמשיך להתקדם. צריך קטנה, גדולה. גדולה נראה לי יותר נחמד. פרש דלת 2, כן, רואי. אני, האמת, ראיתי את זה, ועכשיו התכנון שלי היה להקריב את הרגלי. שאלה אם אני עושה הצרכה גדולה, שם צריך פה. כל האפשרויות נראות מעניינות. מסע הצלחה גדולה טיפה מפחיד, כי הוא שם את המלך במקום מעט חשוף. ננסה צריך ג' 8, אולי טיפה יותר סולידי. אמיר ואריאל מנסים בכל מחיר להחליף איתי כלים. בסדר. צריך ג' 1. להיכנס לפה עם המלכה אולי? לא, העמדה שלי פה פשוט עמדת חלום. טוב, בוא נשחק פשוט. מלכה א' 5, עכשיו בניתי על המסע הזה. אני תוהה לעצמי. שזה גם יהיה מצידי גם מסע מאוד פרובוקטיבי, כי אני שם את המלכה ישר מול הטור של הצריח. אבל יש לי תחושה טובה לגבי המסע הזה, בואו נראה. פרס ל-H2. זין 5, זה מסע שאני לא בטוח שהוא טוב, הוא קצת תוקע לו את ההתקפה. רצה ל-4. טוב, העניינים פה יוצאים משליטה. יש לי פה רץ חט 6, מהימת. פה יש לי ג' 4, מהים על מלכה ועל הפרש בו זמנית. שניהם נראים מפתים מאוד. לדעתי זה זוכר. יש לו פרש מפשש! אוי ואבוי. זה מסע ששכחתי לשים לב אליו. אוי ואבוי לי. פרש לבב 6, אם אני אעשה רץ לחץ שתוקף לי את המלכה. לא טוב. איזה בסה, די בניתי על זה. אני מאבד פה הרבה זמן, בטח תורי בהרבה לוחות, אני חייב לקבל החלטה. איך פספסתי פרש מפשש? לא מסע כל כך מסובך. כן, מה האמת? מה שקרה כאן הוא די אשמתי, עשיתי מסע את המסע מלכה דלת 4 שהיה קצת
גם אפשר להגיד פרובוקטיבי. רצה לפארבע. בעצם מה קורה אם אני זז עם הצריח? האם קורה לי משהו ממש היום ונורא? יש לו איזושהי תזוזה מסוכנת עם הפרש. אולי לא בעצם, אולי אני סתם דואג. אבל לזוז עם הצריח זה כל כך לא נעים. אבל אין זמן. יזוז ויקווה שאני לא מפסיד. גימל ארבע. אוקיי. מעניין. בעצם לא מאפשר לי לאכול בג' 2 בסוף. זה הרעיון, אוקיי. מקובל. יכול להיות שהקרבת הרגלי הזאת הייתה מעט מיותרת. אני חושב שהייתה לי עמדה טובה גם בלי זה. טוב, ננסה לפתוח את העמדה. רק א' 4, אוקיי. מתקיף את הפרש, אבל אני חושב שאני אעשה ב' 6 בכל מקרה. עכשיו אני מאוד מאוד רוצה לדחוף את הרגלי ל-A4, ובגלל זה אני אשים את הצריח כאן. כן, פרש למאף 6. לא נעים כל כך. רץ לדלת 5. רץ לבית 2, סליחה. לא יודע למה אמרתי רץ לדלת 5. כנראה שלא דייקתי איפשהו. כנראה שעכשיו יהיה לי קצת צרות עם הרגלי הזה ב-4. קיוויתי שתהיה לי תמורה טובה על הרגלי, אבל קצת קשה למצוא פה עכשיו מסה טוב. אולי צריך בית 8. או פשוט לעשות הצרחה ולשחק על תמורה. גם אפשרות. טוב, בוא ננסה. צריך לוו להי 8. עכשיו זה לא המסע הכי מפחיד בעולם. למען האמת, אני כמעט בטוח שאם לבדוק לשחור יכול להיות אפשרויות הרבה יותר טובות. אבל זה יצטרך להישאר מאחורי הקלעים. אני עומד לא טוב, לא כל כך טוב בלוח הזה. בהחלט לא. אני מת לצאת עם הכלים שלי מהקונכייה הזאת שהם נמצאים בה. בוא נתחיל מזה. אוקיי, בית ארבע, סוף סוף יש כאן איזשהו רמז למשחק נגד. כמה שאני רוצה לעשות פה היי ארבע, כמה שאני רוצה לעשות את המסע הזה.
מאוד רוצה לעשות את המסע הזה. אני גם נוטה להאמין שהוא מסע טוב. זו פריצה מאוד חיונית. טוב, בואו ננסה. אני לא יודע לאן זה יוביל. אין לי זמן לחשב במילא. רצה ישאלו, זה נראה כמו מסע טוב. עכשיו מה אם עולה פרש בבארבע? פתח כלי. כן, צריך בית אחת. עכשיו... חשבתי איכשהו לנסות את זה. ליצור איום על הרגלי פה, למרות שזה... חייב להודות שזה נראה מאוד מלאכותי. לא רואה משהו הרבה יותר טוב לעשות, אחרת אני פשוט מפסיד רגלי בלי יותר מדי תמורה. טוב, ננסה. פרש לבית חמש, אוקיי. נזוז אחורה. רץ מכה זין שבע, בלי לחשוב בכלל. כמובן שרץ זין שבע. A5 בביטחון. אוקיי. זה קצת מאפשר לרץ שלי חופש פעולה כאן. לא אוהב את העמדה שלי בכלל, אבל לא אחרי זה. היא כנראה פשוט פחות טובה. אפשר אותו. יש לי הרבה מסעים פרופלקט, בואי נעשה מסע פרופלקט שאף פעם לא יהיה איזה שח על האלכסון. חטא ארבע, ניסיון להתקיף. לגיטימי, גם אני יכול לנסות להתקיף, לא? ברשותך אני אנסה. פרש לזין שלוש. בוא נשים כאן את הצריח. רץ לבית חמש, כן, זאת החלפה טובה ללבן. אלה לשחור. זה נראה לי כמו מסע טוב. אני גם לא רואה הרבה ברירות, אני די חייב להחליף. זין חמש. וואו, זה מסע מסוכן, לא? חושף קצת את המלך. בוא נשים צריח במרכז. רץ ל-A5. בביטחון מלא. ובר בו אולי. המחליש, אולי אני אשים צריח במרכז קודם. נראה לו קצת איבד את הפואנטה שלו במקום הנוכחי שלו. חוסר הקורדינציה שלי בעמדה הזאת הוא די מדהים. אוי ואבוי לי. אוי ואבוי לי. פשוט שמתי כאן טיב. אוי ואבוי. מדהים. יפה. פשוט שמתי טיב. פשוט, כמו שזה נשמע, שמתי טיב. אוי ואבוי לי. לגמרי שכחתי מהאפשרות הזאת. טוב, יאללה, לא מבטרים. טוב, ג'ולס כאן שם כלי. יריבי מציע טקו. בני, אתה מוצא רגעים מה זה מעניינים להציע בהם טקו? נראה לי שאני אפילו אגנוב איזה רגלי לפני שאני אוכל את הכלי. והסיבה לזה? פשוט כי אני יכול. או שאני אשחק פשוט יותר.
טוב, ניתן שח. מלכה ג' 7, זה מסע טוב. ובאסיה משחקת כאן סולידי ביותר, מאוד קשה לי לעשות כאן משהו. הרץ לא עומד טוב, בואו נחזיר אותו. צריך ד' 7. אוקיי. איזה אפשרויות יש לי כאן? הרגלים שלי חלשים. ברמות שעוד לא נראו כאן. טוב. אני אנסה טריק קטן, נראה לאן זה יוביל. אני אשים את הרץ פה. צייר רב ד' 8, אוקיי, מאפשר לי לדחוף את הפרש אחורה. אז עכשיו אחרי ג' 4 בניתי על המסע הזה. אני מאוד מקווה, אופה, רץ ג' 3, אוי ואבוי. זה השלב שאני מתחיל לעשות בו טעויות טקטיות די רציניות. איי איי. יכול גם פשוט לזוז אחורה ולשחק על הריתוק הזה כאן. נראה קצת מלאכותי למען האמת. לא רואה הרבה אלטרנטיבות. טוב, בוא ננסה את זה. הצלחה גדולה, יפה. לשחור יש עמדת סלע כאן. אני אפילו לא יכול לדמיין איפה אני פורץ כאן. בוא נתחיל מלתמרן קצת את הכלים. צריך אי 7. כן, פרש ד' 5. זה היה צפוי. עכשיו יש לו קצת בעיות עם השוח. וואו, יש לי פה כזה מסע. אוי ואבוי, ואז יש לו מלכה מכה צריח פה. לא, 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 לא. לא טוב. זה גם עשה מעניין. להקריב את הרגלי. ולנסות לחדור לכאן. טוב, אין הרבה זמן. אני פשוט אזרום עם זה. בני, אתה ממשיך לשחק? אוקיי, 2. אוקיי, אם אני מנסה לשמור על הרגלי, אם עושה כמו הקדת 3, או שאני מקריב אותו והולך על היוזמה. התשובה שלי, כמו שניחשתם, היא ללכת על היוזמה, קדימה. הקרבתי את הרגלי. בלי איזושהי פוינטה מיוחדת, אבל הקרבתי אותו. מלכה זין 3. אוקיי. מלכה מכה ג' 5. עכשיו זה השלב הטריקי, מה הוא עושה, מה אתה עושה על זרם? זה מסע טוב, עודד. בעמדה לא טובה צריך לנסות לסבך את העמדה. והמסע הזה בהחלט מסבך את העמדה, כי הוא מאפשר לי כמה אפשרויות. במה נבחר?
כנראה שהמסע הכי חזק זה פשוט להכות, אני לא ממש רואה סיבה לא לעשות את זה. למרות שזה יהיה די קמצני מצידי להכות רגלי כזה, אני חייב להודות. בוא נשחק פשוט ביותר. כן, רץ ג' 3. יש קצת בעיות, יש קצת בעיות. אין לי ברירה להחליף. בני ממשיך לשחק. אוקיי, שגיא בעמדה יציבה. שים צריח. ג' 5, אוקיי. פריצה. טוב, בוא נאכל. פרש אי 7, יפה. יפה מאוד, ראם. מצא כאן ריסורס. חזק מאוד, לא חשבתי עליו בכלל. אני חשבתי שלבן הולך לנצח כאן, בשיא הכנות. עכשיו על מקב 6, פתאום יש פרש לבב 5. כן, כן, עשה יפה. זין ארבע אולי אני צריך לעשות. כן, אבל זה כבר לא אותו דבר, הוא מקבל טמפו. זה בכלל לא אותו דבר. אבל מצד שני, אני גם לא יכול לאפשר לפרה שלו להגיע לבב חמש, זה פשוט משבצת חזקה מדי. מצב קשה. מה לעשות זין ארבע זה מסע, יש לי ממש תחושה רעה לגבי המסע הזה, אני כמעט בטוח שהוא מסע רע, למרות ש יש לי מסע יותר טוב, זה מסע שיכול גם להפסיד אם הוא לא עובד. טוב, נשתמש בשיטה הסינית העתיקה של לעשות מסע חריף ואז להציע תיקו. ואף מכה חמש, וואו, בלוח הזה לא הייתי המון זמן. אוקיי. אני מריח את הטקטיקה באוויר, אבל איפה היא? איפה היא הטקטיקה? יכול להיות שאין טקטיקה, אבל אני סתם מגזים. מה, סתם נפתח כלי, רץ אי 7? קצת קצת מאכזב כזה, אבל מה לעשות? טוב. היה נחמד, אבל אני חייב להתחיל להעיף אנשים מפה. צריח אחד. רואים, מתעקש, מתעקש על הרגלי. זכותו? זכותו להתעקש על הרגלי. האמת שאני לא רואה סיבה למה שלא יתעקש על הרגלי. הוא כנראה יקבל אותו. מה אני כבר יכול לעשות? טוב, אקטיביות, יאללה, נקריב אותו. רץ לג' 2, אוקיי. פרש פה לא מתו, בוא נתחיל לתמרן אותו. או לא הסתכלתי בכלל, יכול להיות ששמתי שם משהו. רץ ל-4. מה אתה מהם? סגירה עצמה כדלת 5? לא יודע, לא התרשמתי כל כך.
אוקיי. אוי, על שח יש לו בכלל צריך ל-1. האמת שפשוט שכחתי את זה. טוב. מה אני אגיד לכם? אין לי ברירה. אתה החלטת לא לקחת את הרגלי? אריאל? חבל, יכול להיות לנו כאן כיף. יכול להיות כיף. טוב, עכשיו אני... מפתח את הרץ, כן, למה לא? ובני ממשיך במסע ההירואי שלי, שלי, שלו, בלא להיכנע. זכותו, יש להמר. בואו נקרב את הכלים להתקפה. מלכה לבית אחת, כן. זה היה נראה לרגע כאילו יש לי כאן סיכוי, ואתם יודעים מה? כנראה שיש לי סיכוי, בוא... אלא אם כן יש לי איזה רץ על F3. מסוכן קצת, בוא נאכל את הפרש. פרש ד' 4. מפסיד חומר, טוב. זין חמש, טריקים אחרונים. רץ לוו חמש, מסע טוב. בוא נגביל קצת את התנועות של הפרש הזה. טוב. באופן מפתיע, עדיין לא ניצחתי באף לוח. או שלא מפתיע. שחקנים משחקים טוב היום. יכול להיות שהעובדה שנתתי כאן אפשרות לשחק בצבעים, כאילו שאני לא משחק בכל הלוחות בצבע הלבן, עשתה פה איזשהו שינוי די משמעותי. טוב, נלך על התקפה באגף המלך, נראה לאן זה יוביל. מלכה A3. פרובוקטיבי. אין לי ברירה ללכת על התקפה. כן! כן. צריך דלת 6. מלכה E7. רגע, ומה קורה על וו 4? אתה לא חייב לתת לי את הרץ שלך? תן לי את הרץ הזה, רץ טוב. וואו וואו, בני. איזה מט אתה הולך לחטוף פה עכשיו? על ההתקפה בית שלוש, אוקיי. טוב, איזה ברירה עוד יש לי חוץ מללכת על התקפה ולקוות לטוב? יאללה, צריך ג' חמש. ביי בני, היה נעים. רם כהרגלו מסרב לתיקו. וייתכן שהוא צודק הפעם. נתחיל להתגלגל פה עם ההתקפה. בוא נתחיל להתגלגל. מעניין מה מצב הזמן שלי ברוב הלוחות. לא הסתכלתי על מצב הזמן.
צריך ארבע, כן. כן. כן? כנראה לא דייקתי כשהלכתי לווריאנט הזה. מודה. פתאום יש לשחור קצת משחק. טוב, להתראות יהודה היה משחק טוב. ופה נתחיל להתגלגל עם ההתקפה. וואו, איזה מסעים פרובוקטיביים, וואו. טוב, אין זמן לחשוב במילא. להגביר קצב. בית חמש. זין ארבע, איזה מסע מחליש. עוד פעם פרש אי שבע? למה ראם מוצא מסעים כל כך טובים? תגידו לי. דלת אחת, כן, בלוח הזה גם לא הייתי די הרבה זמן, אני חייב לציין. נשים פה את הרץ. הופה. האם הגענו למצב? רץ מקיג, אתה רוצה להיכנס ל-A5? בסדר, קיבלת. איך נשארנו עוד פעם רק שישה לוחות? איך? איך זה קרה? אני לא הבנתי, זה פשוט לא יכול להיות. לא יכול להיות שיסתיימו כל כך הרבה משחקים. מלכה לג'ימל שש, פה אבל אני יכול להחזיר רגליפ כאן, לא? אני מקווה. צריך ד' לג' 8. מחזיק מעמד. או לפחות מנסה להחזיק מעמד מוטי. צריך ד' 7. אוקיי, בוא נביא את הפרש למשחק. כן, רץ בף 5. בהחלט, בהחלט. בהחלט נתתי פה הרבה יותר מדי. ללא שום ספק. אבל בוא נבוא לכאן. צריך דלת שתיים. טוב, עכשיו יש לנו כאן שוויון חומרי, אני קצת פחות דואג. קודם הייתי מודאג, הייתי אומר, מאוד, מהעמדה פה. שוויון חומרי, אני מקווה לשרוד. למרות שהעמדה שלי עדיין אני לא אוהב אותה כל כך. צריך לבית אחת, אוקיי. חלון למלך. זה פשוט לא יכול להיות שנשארנו רק שישה, זה פשוט לא הגיוני. שכן הגיוני. מי כבר סיים?
התחלנו כמה? 13 לוחות? מה, 6 משחקים כבר? לא, 7 משחקים כבר הסתיימו? זה הגיוני? יכול להיות. אנחנו משחקים כבר כמעט שעה. רוב האנשים מחזיקים פה מעמד יפה. יש לנו כאן סיום עם יתרון קל לשחור נגד רועי, אבל לא סיום שקל לנצח. רץ לא'5, אוקיי, אוקיי. קצת קשה לי לקדם פה את העמדה, כי אין מטרות ברורות לתקיפה פה. יש את הרגלי הזה ויש את הרגלי הזה. אבל ברגע שאני מנסה להגיע עם המלך לאיזשהו מקום, המלך שלו גם נכנס לעניינים. טוב, אין ברירה, בואי ננסה להיצמד לרגלי ההוא. במילא אין לי יותר מדי ברירות. פרס לבב 5. אני מקווה שאני לא מפספס פה איזשהו מץ, אבל אני אקח את הרגלי. הופה, רק רגע. אני חושב שאור התבלבל. מסע ביניים. ננסה ללכת, אוי, יש לו רץ דלת 6, לא שמתי לב. טוב, אני מציע תיקו, ראם קדימה. יריבך מציע תיקו. הדבר המתבקש הוא להסכים? הדבר הפחות מתבקש הוא להמשיך. אז למה לעשות את הדבר המתבקש בעצם? בית 6, אוקיי, אני אוהב את העמדה שלי פה. החיסרון של הרץ פה לדעתי מורגש ביותר. נפתח את הצריח. גם זה נראה רעיון מעניין. פרש לג' 7, טוב, זה נראה קרוב להיות גמור. ההתקפה שלי לדעתי פשוט חזקה מדי כאן. נאכל את הרגלי הקטן הזה. ו4, ניסיון לגיטימי להתקיף. רגע, בעצם מה אני עושה עכשיו? לא ברור כל כך. אני הולך על טקטיקה. פרש דלת 6. לא נראה לי שזה מסע טוב. אוי ואבוי, פרש לבית 5. איך... איך... אני פשוט פספסתי את המסע הזה בשיא הכנות. צריך אלף ג' אחת, טוב, כאן יש לנו עמדה יציבה מאוד. טוב, בואי נדחוף את החיילים באגף הזה, נראה מה קורה. עכשיו, אני רוצה לתמרן את הפרש אולי ככה, אולי ככה. אוקיי, אוקיי. או שנשים אותו בדלת 8. למה נעשה אותו ב-8? מה זה? מה המסע האחרון? מלכה לג' 2. האם הפרה שלי לחוד פה בכלל?
כן, יכול להיות שאני בצרות פה קצת בלוח הזה, אני בכלל לא ציפיתי שהפרה שלי... חשבתי שיהיה לי איזה שהם טקטיקות, אני כרגע לא רואה את הטקטיקות האלה. איך אני מציל אותו? נראה לי אני רואה משהו. לא בכך מציל אותו, אבל... לא, זה בכלל לא מציל, זה כן מציל אותו. אני רוצה רץ פה ב-5 ואז רץ לדלת 3 לנסות, אבל זה... לא בדיוק מה שרציתי. איזה בעיות יש לי כאן. בעיות... בעיות לא צפויות כל כך. האמת שעד עכשיו הייתי בטוח שאני בסדר גמור פה. טוב, לא רואה אלטרנטיבות, בואי ננסה את זה. צריך לבית 6, כן. ראשי 5 ולא לא טוב כל כך שכן ננסה פרשי 5, ננסה לשחק על שליטה. צריך מכיר בוב 3, טוב המלך שלי השתחרר, אולי זה הזדמנות טובה להוציא אותו מהכלא שלו, או שזה הזדמנות טובה להתחיל לזלול חיילים. אחד מהשניים, איזה חייל יותר דחוף לי? נראה לי זה. אין לי מושג, לא ברור לי מה הסיבה כל כך. יש לי אולי פריצה עם זין 5 איפשהו? נראה שלא. אוקיי. מקווה שיש לי מספיק זמן ברוב העמדות. איך אני יכול לקדם את העמדה מכאן? יש חולשה אחת בזין 3, אבל חולשה אחת אולי לא מספיקה. אולי אני אנסה לבוא מכאן, גם לא ממש עוזר. או שכן, או שכן, רגע. זה מעניין. בוא ננסה, מה אני יכול להפסיד? טוב, נראה שיהיה לנו כאן מרוץ חיילים. צריך רוב 8, אוקיי, אוקיי. אין מצב שנשארו רק 6 לוחות, אני חושב שזה הרבה יותר. אוקיי, אוקיי. אני חושב שהעמדה של לבן מעט עדיפה, אבל... מלכה שלי, אני לא יודע אם היא עומדת טוב כל כך, בואו נזיז אותה אחורה. טוב. מרוץ אז מרוץ, מה אני אגיד לך? למרות שאני... אני חייב לציין שבמקרה הכי גרוע אני אקריב את הרץ על הרגלי הזה. זה אמור להספיק לטקו. למרות שאין ספק שאני בצד ה... שאני בצד החלש כאן. טוב, נלך על הרגלים, אין לי הרבה ברירות. פרש דלת 5. בואו נגביל קצת את התנועה של הפרש הזה. מה? כל כך בקלות ויתרת על החלום? לזכות בכלי, יבגני? יאללה, בואו נסיים עם המשחק הזה. הרגלי הזה עוד קדימה. רב 3, אוקיי.
גם כאן לא הייתי כבר הרבה זמן. איזה צריח נשים כאן? מה זה משנה איזה צריח אני אשים כאן? בכל מקרה אני אגלה שטעיתי אחר כך, אז מה זה משנה בעצם? בוא ניתן איזה שח קטן. וואו, שח בזין 5, זה מסע מתוחכם. אני בכלל לא חשבתי עליו. למרות שאני אשמח מאוד להחליף מלכות, אז אני אעשה את זה. מה המסע? מלך בית 3, אוקיי. טוב, מה, להכות את הרגלי או לא להכות את הרגלי? שאלת מיליון הדולר. המתבקש זה להכות את הרגלי. כנראה במקרה הזה המתבקש הוא גם הנכון, אני חייב לציין. טוב, יאללה, נהיה פרקטיים. צריך ארבע ג' אחת. שמע, יבגן, אם אתה רואה את הסרטון הזה, אני כמעט בטוח שהיה לך משהו יותר טוב מזה. פה סתם החלפנו כלים. לא ברור אם השגת משהו מיוחד. גם היה לך פה רגלי באלף שבע לאכול, רגלי מאוד טעים. ג'ניה, היו לך אפשרויות טובות, חבל. עכשיו אני יכול לנסות להגן על הרגלי הזה, לא? בוא ננסה להגן עליו. טוב, יש לנו כאן עמדה מסובכת, אבל למזלי לפחות היא לא רעה. קודם היא הייתה רעה, עכשיו היא מסובכת. מסובכת זה בהחלט עדיף על פשוט רעה. טוב. צריך עכשיו בא לעצור את הרגלי. אולי הגיע הזמן למרכז קצת את המלך. יאללה. לא, מלכה לזה. לאן? לזין 6. מנסה להפעיל לחץ על הרגלי הזה. אוקיי, אוקיי. מעניין מאוד. אני יכול, האמת שאני יכול פשוט לאכול בדלת 5. החלטה קשה, האם לאכול או לא לאכול. טוב, בואו נלך על הבטוח. ג' 5. כן, הייתי רוצה לעשות פרס ד' 5, אבל אז אני חוטף ג' 6 עם התקפה שלא נדע. טוב, אין ברירה. רמצ'י, נראה לי נפלת למלכודת. נראה לי. אני מקווה שהוא נפל למלכודת. אוקיי, בוא נעיף את הפרש הזה. טוב, כאן חייב להיות מעט. יש לי פשוט יותר מדי כלים תוקפים ואצלו יש פשוט פחות מדי כלים מגנים, אבל בואו נתחיל מזה שלא יהיה שום סכנה.
עכשיו איפה עמד? איפה עמד? אם אין כאן מת זה על גבול הלא יאמן. בוא נתחיל מזה. אוקיי, החלפנו מלכות, סגי. עכשיו זה אומר שאני בטוח, אני קודם קצת חששתי. טוב, אני יכול לזלול כאן חייל טעים, אבל אז הוא גם יזלול לי חייל טעים. אז בואו נדחוף קצת את המלך למרכז לסיום בכל זאת. ראם נתן פה משחק מדהים. בשיא הרצינות מדהים. וואו וואו, יונתן, אתה עד כדי כך נואש? שאתה ככה נותן לי? אני חושב שהיו אפשרות יותר טובות, אבל נבדוק את זה אחר כך. לפה. אהה, מה עם עצמה כג' שלוש? יפה. נחליף קצת כלים, נוריד מהלחץ. נתחיל לחשוש קצת לעמדה שלי. זין ארבע, אוקיי. עכשיו בואו נגרש מפה את הרץ. אוקיי. א' 3 רוצה אולי ב' 4. בסדר, אני מתמרן את הפרש בכל מקרה. טוב, אין מצב שאני לא יכול לאכול פה את הצריח איכשהו עם שחים. יש פה המון חורים בהרוגות הלבנות, סגי, אז בגלל זה אני מביא את המלך שלי למרכז כל כך בקלות. אוי, צריך לבית חמש, בכלל שכחתי מזה. רואים מנסה ללכת על מבוצר. טוב, נראה אם הוא מחזיק מעמד. פה, אוי ואבוי, שרצי שלוש, מוטי לעולם לא מוותר. טוב, נראה שהגיע הזמן לסיים עם זה. איזה שטות עשיתי, טוב. כן, עכשיו, לדעתי, המבצר כאן לא מחזיק כי תמיד יש לי פריצה עם זין חמש, למשל. למשל, ממש עכשיו. מלך זין שלוש, אוקיי. נמשיך לחתור עם המלך, עד כמה פרובוקטיבי זה יהיה. זה יהיה מאוד פרובוקטיבי, אני חייב לציין. האמת שאני מאוד רוצה להחליף את הצריכים.
אני כן, ברגע שהצרכים יחלפו, המלך שלי, אני חושב לגמרי בטוח. כרגע עדיין יש קצת סכנות שאורבות בכל מיני מקומות. בואו נחזק את הרץ הזה. רץ מקדה על ידה 4. יפה, אריאל מחזיק פה מעמד יפה. בוא נראה. האם יש כאן יום? אני יכול לעשות צריך ו' ד' 8, אבל אז צריך מקי ג' 4. אני מרגיש שזה צריך לעבוד לטובתי. אני לא רואה דרך ברורה לחלוטין לעשות את זה. או שיש לי דרך. טוב, בוא ננסה, אני לא בטוח ב-100%. פרש בוורבה. וואו. האם שמתי פה כלי? נראה ככה. אוי ואבוי. טוב. נראה שקצב הזמן המהיר משפיע עליי בהחלט. כבר, אני חושב שזה כבר פעם שנייה שאני שם כלי היום. פרש לדלת 4. כן, מסוכן לי פה מאוד בעמדה הזאת. עד זין 5, יש לי פה איזה ריסורס אולי? נראה לי שזה מציל אותי. טוב, אין לי ברירה במילא. להתראות לאור. אני מצטער שאני ככה חסר רחמים, אבל הזמן מתחיל לעזול. אני חייב להתחיל להיות פרקטי. טוב, פה זה מת במסע הבא. כן, פה העמדה טיפה הסתבכה מעבר למה ש... הרבה מעבר למה שהיא הייתה אמורה להסתבך. אולי אני אביא את הצניון. עמדת רצים שונה צבע, שאלה למי שהתקפה יותר חזקה כאן. לדעתי זאת שאלה שהיא עדיין פתוחה, פתוחה לשאלה. טוב, בוא נביא את הצריך למרכז. זין מכה בף 6, אוקיי. פרש לבית 6, אוקיי. הזמן מתחיל ממש לנטוף. טוב, העמדה של שחור פה היא סבירה לגמרי. אני מאוד מופתע לטובה מהמשחק הטוב של שחור פה. אחד מהמשחקים הכי טובים שהיו. טוב, אני אנסה ליצור, אני קצת מפחד, אני הולך לצד השני של הלוח, אבל אני אנסה ליצור קצת חולשות. תיקו, עכשיו אתה מציע תיקו, ראם? אתה לא חושב שההזדמנות כבר עברה?
טוב, אם כבר התחלנו עם הפרובוקטיבי, אז נמשיך, יאללה, מלך למרכז. צריך דלת שמונה, אוקיי, מאיים דלת ארבע או שלא מאיים? אני לא בטוח. נראה שלא. לא, בעצם למה לא? בטח שמאיים. אני לא יכול לאפשר את זה. נציע חילופי מלכות, יאללה. אני מקווה שמה שאני עושה כאן לא... לא שאנן מדי טוב. נראה. צריך לג'ימל אחת. כן, ניצחתי פה בהרבה כישרון לשים כלי. עכשיו אני פה במאבק הישרדות. באופן מפתיע עדיין יש לי קצת תמורה. אז אני לא מפסיד באופן מיידי. רצה לפארבע. נראה לי שבאחד מהמשחקים ששחקנו פעם בנימין כבר עשה, זה בנימין נכון? הוא כבר עשה נגדי תמרון כזה של רץ ל... לאלף ארבע. אני מאוד רוצה להחליף את הרצים האלה, בואו נחליף אותם. וואו. מה קרה כאן? את הלוח, אני חשבתי שהלוח הזה כבר נגמר מזמן. כנראה טעיתי. יש לנו כאן האמת כמה משחקים ממש מעניינים, אני מאוד מרוצה מהרמה היום. העובדה שנתתי כאן לאנשים להחליף, חלק מהמשחקים היו כאן, שיחקו בלבן, לדעתי משפיע לטובה על הרמה היום. פרש לבב שבע, איום נגדי! אוקיי. אוקיי, סגי, אוקיי. נקבל. אני אברח, ברשותך. אני באמת מופתע מזה שלמרות שאני מלכה פחות כאן, יש לי כאן עוד איזושהי... יש לי קצת סיכוי פה, יש לי איזה מין דומינציה כזאת, אני... הכלים שלי עומדים טוב. אבל אני בחיסרון משמעות... חומרי כל כך משמעותי. טוב. אני אשחק כמה סיים אם אני מרגיש שאני... בסיכון אני אציע תיקו. מלכה ל-E3. אני נראה בסדר, אני מקווה שאני לא מפסיד פה משהו. רץ לבב 2, אוקיי, בלוח הזה גם לא הייתי הרבה זמן. כן, עכשיו רגע, הרץ שלי עדיין באוויר ב-2, למה אף אחד לא אומר לי את זה? רגע, הרץ בעצם לא כל כך באוויר, כי הרץ, הפרה שלו... מותקף עדיין. למרות שלהתעלם מהאיום הזה של פרש מקרץ יהיה דבר שאני עשוי להתחרט עליו. טוב, יאללה, ננסה קצת להוריד מהלחץ.
אני אנסה ללכת על הרגלי באגף הזה. כן. מבין כל העמדות, זאת בהחלט העמדה שהיא הכי בעייתית מבחינתי. יש לי עדיין סיכוי לא להפסיד, אבל אני חושב שזה הכל תלוי באם אני מצליח לערב את הרץ הזה במשחק באופן משמעותי או לא. עכשיו הלבן רוצה לחדור לכאן. נראה לי שאני אעשה מסע פרופילקטי מתוחכם פה. אני אשים את הצריח. השאלה אם כאן או כאן. אני רוצה למנוע מהמלכה לחדור לכאן, ותוך כדי לאיים משהו כזה עם הרץ, שהוא פתאום חוזר למשחק. זו החלטה מאוד מאוד לא פשוטה. האינטואיציה אומרת לי את זה. נראה מה יהיה. רץ דלת 2, אוקיי. מעניין האם אני יש טעם בלהמשיך לחדור עם המלך. קודם כל בוא נתחיל מאיזה שח קטן, לא מזיק. מלכה זין 6, כן. יפה עודד, יפה שאתה לא מחליף מלכות, ואתה צודק שאתה עושה את זה. אבל האמת שאני אשמח להחליף כלים. בגלל זה אני חושב לצריח דלת 4, להוריד קצת מהלחץ של ההתקפה הפוטנציאלית. בוא נעשה את זה. יפה, באסי המשחקת פה יפה מאוד, זה אחד הלוחות הכי צמודים שהיו כאן היום. מי היה מאמין שהמלך יעשה את כל הטיול הזה ויגיע עד לדלת 3? אני לא הייתי מאמין. כאן יש לנו משחק צמוד מאוד. הלבן כרגע לא מאיים כלום, כי אם הוא אוכל את הפרש אני יכול לאכול פה את הצריח. והוא גם לא מאיים לאכול לי את הרץ, אז אני חושב שאני יכול לעשות פה מסע שקט. שאלה איזה מסע שקט. אולי נלחיץ קצת את בנימין עם מסע כזה? יש לו מעט זמן, בוא נלחיץ אותו. צריח, מה זה? מה היה המסע? צריח ג' לבית אחת? האם המלכה לא נלכדת אחרי רץ וו 8? אתם רואים לאן המלכה זזה אחרי רץ וו 8? אני באופן אישי לא רואה. אני חושב שבמסע צריך ג' ב' אחת, חנן בטעות לקח לעצמו את המשבצת היחידה שעוד הייתה לו למלכה. לא נורא. כן, כאן עודד עוד מחזיק מעמד, בואו נעיף עליו קצת חיילים באגף המלך. רץ מכיר רץ, אוקיי. היה פה משהו בג' 2? לא, נכון? הוא פשוט זז לכאן, אוקיי. המלך על השחור פה לגמרי עושה טרור ללבן. שימו לב לתמרון, אני חושב שהתמרון היה ככה. מלכה לבית 4, אוקיי, זה גם משחק שאני בעמדה מאוד, לא יודע אם מפסידה, אבל בעמדה מסוכנת ביותר, שיכולה ממש תוך שנייה לקרוס. אני מאוד רוצה לעשות יש לי רץ ג' 6. אני חייב לחסום את האפשרות של פריצה כאן, אני
עם... בעצם למה אני לא יכול ג'ימל 6? מה בעצם הסיבה לזה? אני מאוד רוצה לעשות את זה ולהקשיח ככה את השליטה שלי במשבצת הזאת, או לשים פה את הרץ, זו שאלה מאוד גדולה. טוב, אני לא ממש רואה דרך לפרוץ אם אני שם פה את הרץ, אז אני אלך על זה. פה יש לי טקטיקה קטנה. כן, המלך של השחור פה נשאר אקטיבי ביותר. א4, אוקיי. טוב. זה מסע 25, נראה לי הגיע הזמן שאני אשלים את פיתוח הכלים שלי. צריך F8. נביא את הצריך למשחק. כן, מה, אני ביתרון של רק נקודה פה? מבחינת ניקוד, איך זה, מה, אני שתי כלים על צריח, טוב, אבל הכלים שלי פשוט חזקים מדי, בעיקר הרצים, הרץ השחור פה. בית חמש, יפה, יפה מאוד, פריצה יפה, באמת. פריצה יפה מאוד. בעצם עם זה הלבן רוצה לקבל את הנקודה בדלת 5, אם אני מבין נכון. אם זאת באמת הכוונה, זה רעיון מאוד מאוד מעניין. כמה משחקים נשארו? 5, אוקיי. טוב, בוא נתחיל מהחליף מלכות פה. איכשהו מצב הזמן שלי יחסית בסדר ברוב הלוחות שנשארו. רצי 3. בואו נכניס גם את החבר הזה למשחק. נראה לי שהגיע הזמן. טוב, כאן קיבלנו סיום שיש לי בו רגלי יותר. אמנם רצים שונה צבע, אבל הנוכחות של הצריכים על הלוח היא מאוד לטובתי. חמישה לוחות נשארו, אוקיי. עכשיו מעניין מאוד להקריב כאן את הטיב הזה ולהישאר עם פרש חזק בדלת ארבע. למרות שבשיא הכנות זה לא ברור בכלל אם זה משהו שחכם לעשות כאן. פרש אמנם חזק בדלת ארבע, אבל זה לא כל כך מתורגם להתקפה כאן, זה העניין. טוב, יאללה, ננסה. מה יכול להיות? מקסימום נפסיד משחק אחד, זה גם בסדר. נקרב קצת המלך למרכז. בסיומים חשוב לא למהר. גם פה אני יכול לקבל סיום. טוב. קיבלתי החלטה אמיצה, נקרא לה.
אבל עכשיו בשביל להצדיק את ההקרבה הזאת אני חייב לצאת להתקפה, אני אעשה את זה. נקרב את המלך עוד טיפה למרכז. כן, הכלים שלו במשחק הזה פשוט חסרי אופקים לחלוטין. כן, פה נראה לי הגיע הזמן להיכנע. א5 נראה לי הגיע הזמן להכות את הצריח הזה. טוב, הולכים על ההתקפה. יאללה. עוד זין 5. אה? פספסתי את זה. למזלי זה לא קורה כאן כלום, אבל פספסתי את זה. זה יכול לקרות כאן משהו. טוב, עכשיו הכלים שלי נכנסים לפעולה. אני חושב שצריך להיות לי כאן התקפה די חזקה. בוא נראה. חבר'ה, יש עמדות שבהם נכנעים. כלי פחות. בוא נייצב את הרגליל בצד. וואו, החזיר לי את הטיב בחזרה. טוב, בסדר, אז ניקח אותו. מה אני אעשה? אז בעצם מכל הסיפור הזה יצאתי עם רגלי יותר איכשהו. אבל עכשיו אין לי התקפה, זה בעצם החלטה מעניינת. אני עם רגלי פחות? איך זה קרה? אני ברצינות לא לגמרי מבין איך אני עם רגלי פחות, כנראה פספסתי משהו בדרך. טוב, ננסה להחזיר רגלי אחד. בוא ניכנס עם הצריח. ו4, למה אני לא יכול לאכול את הרגלי פה? לא ברור. צריך דלת 5. טוב. בניין משחק כאן יפה מאוד. אבל הוא קצת לחוץ בזמן. מה היה פה בבית 5? מה היה פה בבית 5? היה פה רגלי? אני חושב שאני כבר בשלב הזה שאני כבר לא שם לב לדברים טריוויאליים. רץ לבב אחר. טוב, אני חייב להודות שאם... וואו, מה עם מת? זה לא מת. רגע. בנימין משחק כאן משחק מעולה, באמת. טוב, נציע תיקו. קדימה, בנימין, תסכים. בסדר, בנימין הסכים. כל הכבוד, יש לנו תיקו ראשון להיום. נקווה שלא אחרון. כן, כאן יש לנו עמדה שהיא די מדכאת ללבן. בוא נקרב את המלך.
עודד שורד כאן יפה בינתיים. נחדור עם הצריח, אבל טוב, נראה, נחדור עם הצריח. זין שלוש, אוקיי. מלך למרכז, קדימה. נשים את המלך על מזבצת שחורה, לא מזיק. נשים את המלך על מזבצת שחורה. שח, אוקיי, שח עוד לא הרג אותנו. מה קרה כאן? למה זה העביר אותי ללוח הזה? לא היה תורי בלוח ההוא? מה קרה שם? לא בטוח שהבנתי מה קרה שם. אנחנו כבר נכנסים בקרוב לשעה השנייה של המשחק הזה. יש לנו כאן כמה שורדים. איך אני מקדם את העמדה שלי כאן? משימה לא פשוטה. טוב, צריך להחליף פרשים כנראה. רק משחק אחד נשאר? לא, שניים. שני משחקים נשארו, יפה. שני השורדים האחרונים. המשחק הזה קרוב להסתיים. אני חייב לציין שהייתה כאן רמה מאוד גבוהה היום. באמת, היו פה משחקים מאוד מעניינים. טוב, פה הלבן נכנע. טוב, נשארנו רק עם משחק אחד. אוקיי, משחק אחד. עכשיו כאן יתרון רגלי. עוד פעם סיום רוצים שונה צבע. אני חייב להחליף את הפרש הזה, הוא פשוט חזק מדי. העמדה הזאת, הייתי מעריך אותה כסיכויים טובים לשחור לנצח. לא רק שאני מרגלי יותר, גם יש כאן הרבה מאוד חולשות שאני יכול להתקיף. עם כל כך הרבה חולשות, המלך שלי די אקטיבי, הרץ שלי יותר חזק, צריכים להיות כאן סיכויים די טובים לנצח. זה כבר עניין טכני יותר. בוא נחדור עם הצריח קודם כל. האם להחליף צריכים או לא? אסור לי להחליף צרכים, אני ביתרון. טוב. עכשיו זה השלב שבו משגעים את היריב. זה השלב שבו הוא סובל ואני נהנה. למה הוא סובל ואני נהנה? כי בעצם אני זה שמנסה לנצח והוא זה שמנסה לא להפסיד. והסיכויים שלו לא מדהימים. צריך לג'ימל שלוש. עכשיו צריך להביא את המלך למשחק. צריך להחדיר אותו לאט לאט לעמדה. טוב, בהזדמנות הזאת רציתי להודות לכולם, כל מי שצופה בסרטון הזה ששיחק. מקווה שנהניתם. היו משחקים ממש טובים היום. זה מרוצה. טוב. משחק אחרון נגמר על זמן, בוא נראה מה התוצאה. 16 ניצחונות. תיקו 1. 0 הפסדים. יפה, יש לנו כאן תיקו יחידי, אני חושב, נגד בנימין. בלוח הזה. זה היה הלוח שבו הסתיים בתיקו המשחק. העמדה האחרונה. הייתי אומר שהעמדה, לא, זאת לא העמדה הסופית. העמדה הסופית היא הזאת. כנראה שהיא עדיפה ללבן.
אבל בנימין היה פה קצר בזמן, זה לא מפתיע כל כך שהוא לקח את התיקו. בכל כך משחקים טובים מאוד, אני מרגיש מותש באופן אישי, אפילו שהתוצאה הייתה טובה לי, אני עדיין מרגיש מותש לחלוטין. היו כאן, אנחנו כמעט הגענו לשעתיים של משחק, אני חושב קצת פחות מזה, היו משחקים מאוד טובים. מי יודע, אולי בעתיד נעשה עוד אירועים כאלה. אני ממש נהניתי באופן אישי, שמחתי גם לראות את כולכם משחקים, משחקים טוב. יופי, אז נתראה בפעמים הבאות. תודה שבאתם, חברים.